טוב חברים, אנחנו לומדים את פרק י"ח בספר שופטים. יהיה לכם קשה להבין אותי אם לא תפתחו בפרק ותעקבו איתי פסוק פסוק. השאלות הן יהיו בעיקר שאלות של הבנה בדף עבודה, ולכן חשוב שתעקבו פסוק פסוק ואז תוכלו באמת בקלות לפתור את השאלות. אז אני מזכיר שלמדנו בפרק הקודם, בפרק י"ז. פרק י"ז מאוד קשור לפרק י"ח בספר שופטים. הסיפור הוא ממשיך, ולכן השאלות יהיו גם על פרק י"ז, כי לא נתנו שאלות בכיתה על זה, ועל פרק י"ח. אז אני מזכיר שלמדנו שהיה בחור אחד שגנב לאמא שלו כסף, קראו לו מיכה, ואמא שלו קיללה את מי שיגנוב לה כסף, ואותו מיכה בא והודע לאמא שלו וסיפר לה, תקשיבי, אני גנבתי. אמרה לו, תעשה מזה מה שאתה רוצה, לכבוד הקדוש ברוך הוא. ואמרנו שבאותה תקופה המצב היה קשה, אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. ומה שקורה שהוא כביכול משלב איזושהי עבודה זרה יחד עם עבודת השם, היה שם משהו מבולבל מאוד, והוא עושה מזה אפוד כזה, שבעצם הוא עובד איתו חלק עבודה זרה, חלק את הקדוש ברוך הוא, ולאחר מכן אותו מיכה רואה שמצליח לו, אז הוא עושה בית כזה שכל מי שרוצה מגיע אליו, ויש שם פסלים ומסכות וכל מיני דברים, ושם בעצם מקבלים ברכות אמרנו, והוא מרוויח מזה הרבה כסף. והוא פוגש איזה נער לוי, ובחור משבט לוי זה יותר נחשב, יותר אנשים יאמינו, יבקשו להגיע לשם. הוא אומר לו, תשמע, אני אפרנס אותך, אני אחלקל אותך, אתה תהיה הכהן שלי. למרות שהוא לא כהן, הוא לוי, אבל הוא אומר לו, אתה תהיה הכהן שלי, ובעצם תקבל קהל כמו שאומרים, וככה מיכה עושה סטארט-אפ מצליח, הוא מרוויח מזה כסף. ובעצם בזה סיימנו את פרק י"ז, שבעצם יש בית למיכה, בית מיכה, זה בעצם מושך אליו הרבה אנשים. ואני מזכיר שאותו מיכה הוא מבית אפרים, משבט אפרים. ואם אנחנו הולכים על המפה של ארץ ישראל, אז יש לנו את ירושלים, ומצפון על איזה בנימין, ולאחר מכן שבט אפרים. אם אתה עולה צפונה, נוסע לכיוון חיפה, או אני לא יודע מה, לגבול הצפון, אתה עובר דרך שבט אפרים. מי נמצא בדרום? איזה שבט? שבט יהודה. לידו צמוד אליו מלמעלה שבט שמעון, ולמטה שבט דן. אנחנו ראינו בפרק הקודם ששמשון היה משבט דן, והם היו גובלים עם פלישתים ועם שבט יהודה, והמצב שלהם לא קל, זאת אומרת לגבול עם פלישתים. פלישתים הולכים ומתעצמים, מגיעים יותר ויותר מכיוון הים, מכיוון איי יוון וכרתים, עוד ועוד פלישתים, והם הולכים ומתעצמים. יש להם 5 ערים חזקות מאוד, וקשה לגור לידם, לא קל לגור לידם. עד כאן הפרק הקודם, פרק י"ז. עכשיו אנחנו עוברים לפרק י"ח, שימו לב מה קורה ואיך זה מתחבר לפרק הקודם. אז פרק י"ח פסוק א', בימים ההם אין מלך בישראל. עוד פעם אמרנו אין מלך בישראל, המצב בטטה כמו שאומרים. ובימים ההם שבט הדנים מבקש לו נחלה לשבט, כי לא נפלה לו עד היום הזה בתוך שבטי ישראל בנחלה. הוא היה שבט דן מצד שמאל של יהודה, בין פלישתים ליהודה, והוא רוצה נחלה, אין לו נחלה, והם רוצים למצוא להם מקום עם נחלה. וישלחו בני דן ממשפחתם 5 אנשים, מקצותם אנשים בני חיל מצורעה ומאשתאול. אמרנו שני הערים של שבט דן זה צורעה ואשתאול, והם שולחים 5 אנשים, אנשי חיל, ככה אנשים שיודעים להילחם, לרגל את הארץ ולחוקרה. אני באמצע פסוק ב', ויאמרו עליהם, לכו חקרו את הארץ, ויבואו הר אפרים עד בית מיכה ויעלינו שם. הם אומרים להם שבט דן, לכו תחפשו מקום שאנחנו יכולים להתיישב, שיש שם גויים, שאנחנו נוכל לכבוש אותם, ויהיה לנו עוד נחלה. והם מגיעים, הולכים צפונה, אנחנו אמרנו, עוברים, שבט יהודה זה דרום, זה אזור ירושלים ודרומה,
הולכים צפונה בנימין, מגיעים עד הר אפרים. ולאן הם מגיעים? לבית מיכה, יושנים שם וילינו שם, הם ישנים שם. המה עם בית מיכה, והמה הכירו את כל הנער הלוי ויסורו שם ואמרו לו, מי הביא לך לו? מה אתה עושה בזה? הוא מה לך פה? הם קלטו את אותו נער הלוי שהיה בבית מיכה. אומרים לו, מי אתה? מאיפה אתה? איך הגעת לפה? מה אתה עושה פה בכלל? אני מזכיר שאותו נער לוי, למדנו בפרק י"ז, שהוא בכלל מאזור בית לחם, מאזור שבט יהודה, הוא הלך צ'וצ'ט לו בארץ והגיע לבית מיכה, יכול להיות שהם גם הכירו אותו, והם שואלים אותו איך הגעת לפה וכו'. ואומר עליהם, כזו וכזה עשה לי מיכה, ויזכרני והיא לו לכהן. הוא משלם לי כסף, ואני הכהן שלו. ואמרו לו, שלנה באלוהי ונדע, תצליח דרכנו אשר אנחנו הולכים עליה. הוא אומר, אתה כהן, תראו מה זה, איך הכל מעורבב. והם בכלל זה בית עם פסלים וכול זה, אבל הם מאמינים והם אומרים לו, תשאל את השם, כביכול זה כמו בית המקדש, שהיה כהן גדול עם הורים ותאומים, אבל לא היה שם בית המקדש, ולא הורים ותאומים, ולא חושן לשאול את הקדוש ברוך הוא, אבל הם אומרים לו, תשאל אותנו, והוא משחק אותה כאילו הוא שואל אותה, הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, ויאמר להם הכהן, לכו לשלום, נוכח השם דרככם אשר תלכו בה. אני שאלתי את השם, הוא אמר שאתם תצליחו, אל תדאגו, לכו לשלום. פסוק ז', והלכו 5 אנשים ויבואו לישה, אמרנו כל מקום לישה, כמו ירושלימה, זה לליש, לעיר שנקראת ליש. הם הולכים 5 האנשים, מגיעים צפונה, חבר'ה, הם הגיעו עד אזור נחל דן, איפה שאתה גר, ינון, מצד ימי של קריית שמונה, אם אנחנו מסתכלים על קריית שמונה, ואז באמצע יש כל מיני נחלים, ויישוב שער ישוב ונחל דן, ואז יש את החרמון מצד ימין, שם זה נקרא ליש. העיר הזאת נקראת ליש, הייתה עיר של גויים. ויראו את העם אשר בקרבה יושבת לבטח, כמשפט צידונים, שוקט ובוטח, ואין מחלים דבר בארץ יורש עצר. הם יושבים לבד עם עצמם, אין להם יורש עצר, יורש עצר זה איזה מנהיג או איזה מלך שם ששולט עליהם, ורחוקים הם מצידונים, הם רחוקים בכלל מהעיר צידון, העיר צידון היא בלבנון, באמצע לבנון על הים, הם רחוקים, ודבר אין להם עם אדם. אין להם שום דבר עם בני אדם, אין להם מישהו שם שעוד יהיה איתם עם העיר הזאת. זאת אומרת שאף אחד לא יכול לבוא לעזור להם. אם אתה בא כובש אותם, עד שיבואו צידונים, עד שזה אתה כבר יושב במקום שלהם במקומם. טוב, פסוק ח' הם חוזרים חזרה, דרומה, הולכים את כל הדרך חזרה לשבט דן. ויבואו אל אחיהם הכוונה לשבט דן, צהרה ואשתאול, ואמרו להם אחיהם, מה אתם? מה קורה? נו, מה קרה? ואמרו, קומה ונעלה עליהם. כי ראינו את הארץ והנה טובה מאוד, ואתם מחשים, אל תעצלו ללכת, לבוא לרשת את הארץ. אל תחכו, חבר'ה, בואו נעלה צפונה, יש עיר, אפשר לשלוט, להיות לנו שם אחלה נחלה. כבואכם תבואו אל עם בוטח וארץ רחבת ידיים כנתנה אלוהים בידכם, מקום אשר אין שם מחסור כל דבר שבארץ. חבר'ה, זה אחד המקומות היפים בארץ, מי שמכיר, בצפון, בנחלים, ליד איפה שגר ינון תמסית, חבר'ה, נחלים, נחלי דן, זורמים, מקום פורם ומדהים. בואו, למה אתם מחכים? מחשים זה מחכים, אל תחשה זה, אל תחכה, אל תתעצלו ללכת. קדימה. בואו נלך נכבוש את הארץ. פסוק י' כבואכם תבואו אל עם בוטח וארץ רחבת ידיים כנתנה אלוהים בידכם, מקום אשר אין שם מחסור כל דבר אשר בארץ, כל מה שאתם רוצים יהיה שם. וייסעו משם ממשפחת הדנים מצורם מאשתאול 600 איש, חגור כלי מלחמה, הולכים 600 חיילים עם כלי מלחמה, הולכים צפונה. ויעלו ויחנו בקריית יערים ביהודה, על כן קראו למקום ההוא מחנה דן עד היום הזה, הנה אחרי קריית יערים, אזור קריית יערים, איפה שעומר, איפה שאתה גר, האזור הזה של פרוזדור ירושלים, באמת שם זה באזור שבט יהודה, הם חונים שם, לכן קראו לזה מחנה דן עד היום, מגיעים לשם, ויעברו משם הר אפרים, ממשיכים צפונה לכיוון הר אפרים, עד בית מיכה, ויבואו עד בית מיכה. ויענו 5 אנשים הולכים לרגל את הארץ לאיש, ואמרו אל אחיהם, הידעתם כי יש בבתים האלה אפוד וטרפים ופסל ומסכה, ואתה דעו מה תעשו. אתם יודעים שבבית הזה יש אפוד, טרפים, פסל, מסכה, משהו שטוב לנו, זה יעזור לנו במלחמה. הם משווים את זה כמו לארון הברית. היה בלבול בעם ישראל, הרבבו את העבודה זרה יחד עם עבודת השם, ישבו את זה לארון הברית, זה יכול לצאת איתנו לקרב, זה טוב לנו. ויסורו שם ויבואו אל נער בית הלוי, בית מיכה, וישולו לו לשלום. נכנסים פנימה, 5 אנשים הובילו את כל 600 איש לכיוון הבית של מיכה, ו600 איש חגורים כלי מלחמתם, ניצבים פתח השער אשר מבני דן. 600 בכניסה, 600 איש, חבר'ה, כולם חיילים,
ונכנסים 5 פנימה לתוך הנהר הלוי, ויעלו פסוק י"ז, ויעלו 5 אנשים הולכים לרגל את הארץ, באו שמה, לקחו את הפסל ואת האפוד ואת הטרפים ואת המסכה, והכהן ניצב פתח השער ו600 האיש שחגור כלי מלחמה. הם באים, נכנסים לבית, לוקחים את האפוד, לוקחים את הטרפים, את המסכה, לוקחים את הכל, והכהן בשוק, שהוא לא כהן, נער הלוי, הוא באלה, מה אתם עושים? אנחנו בפסוק י"ח. ואלה באו בית מיכה, כן, אמרנו את זה, ויקחו את הפסל ואת האפוד ואת הטרפים ואת המסכה, ויאמר עליהם הכהן, מה אתם עושים? מה אתם עושים? חבר'ה, למה אתם לוקחים? ואמרו לו החרש, יהיה בשקט. שים ידך על פיך, ולך עמנו. בוא אתה איתנו. אל תדבר. ויהיה לנו לאב ולכהן. אתה תהיה הכהן שלנו, הכהן הגדול שלנו. לכל שבט דן, חבר'ה. הטוב היותך כהן לבית איש אחד, או היותך כהן לשבט ולמשפחה בישראל. מה אתה מעדיף? להיות כהן פה לאחד, לבן אדם אחד, למיכה, או להיות כהן לכל שבט דן? שבט שלם, אתה תהיה הכהן שלנו, שווה לך. ויטב לב הכהן היה מבסוט, על השדרוג במשרה שלו, במעמד שלו, פסוק כף, ויקח את האפוד ואת הטרפים ואת הפסל, ויבוא בקרב העם, הוא לוקח את הכל, הולך איתם צפונה. ויפנו וילכו וישימו את הטף ואת המקנה ואת הכבודה לפניהם. כן, הם הולכים והם לוקחים את כל הטף והכבשים וכל זה, שמים את זה בצד לפני שהם כובשים את הארץ. ויפנו, כן, הם הרחיקו מבית מיכה, ואנשים אשר בבתים אשר עם בית מיכה נזעקו והדביקו את בני דן. המשפחה של מיכה, שומעים שהם לקחו את הכהן ואת הטרפים ואת הכל, באים, קוראים למיכה, לקחו לנו את הכל, ויקראו אל בני דן ויסבו פניהם ואמרו למיכה, מה לך כי נזעקת? באים שבט מיכה והמשפחה שלו רודף אחריהם, מגיעים אליהם, מסתובבים אליו כל אלה משבט דן, אומרים לו, מה אתה רוצה? ויאמר את אלוהי אשר עשיתי לקחתם, ואת הכהן ותלכו, מה לי עוד? ומה זה? תאמרו אליי, מה לך? מה לקחתם לי את הכהן, את הטרפים שלי, את הכל, ואתם עוד אומרים לי, מה הבעיה שלך? פסוק כ"ה, ואמרו אל בני דן, אל תשמע קולך עמנו, ונפגעו בכם אנשים הרי נפש, ואספת נפשך ונפש ביתך, לא כדאי לך לדבר. האנשים פה הלוחמים, זה אנשים ממורמרים, תיזהר, הם כועסים, לא כדאי, יהרגו אותך ואת המשפחה שלך, עזוב, לך לבית שלך. פסוק כ"ו, וילכו בני דן לדרכם, וירא מיכה כי חזקים המה ממנו, ויפן וישוב אל ביתו. מיכה ראה שהם כל כך חזקים, אמר לא מתעסק עם, לא רוצה למות, חזר לבית שלו. פסוק כ"ז, והם לקחו את אשר עשה מיכה ואת הכהן אשר היה לו, ויבואו על האיש, על העם שוקט ובוטח, ויכו אותם לפי חרב, ואת העיר שרפו באש. הגיעו צפונה לעיר לאיש, כבשו אותה, שרפו אותה באש, הרגו את כולם, ואין מציל, כי רחוקה היא מצידון. אמרנו, אף אחד לא בא לעזור להם, היא רחוקה מהעם שלהם מצידון, זה היה ממש ליד צור, צידון, זה היום הערים שם בלבנון, ליד בירות, רחוק מאוד. ודבר אין להם ממדם, והיא בעמק אשר לבית רחוב, ויבנו את העיר וישבו שם. ויקראו שם העיר דן בשם דן אביהם, אשר יולד ישראל, ואולם לאיש שם העיר לראשונה. לכן הם קוראים לעיר דן, והיום זה נקרא נחל דן. נחל דן זה על שם שבט דן שגר שם. והקימו להם בני דן את הפסל, ויהונתן בן גרשום בן מנשה, הוא ובניו היו כהנים לשבט הדני, עד יום גלות הארץ. שימו לב, ומי אומרים, מי זה אותו כהן, אותו משבט, הוא לא היה כהן. יהונתן בן גרשום בן מנשה, אבל שימו לב אם תסתכלו בתנ"ך, יש פה נון שהיא זזה ממנשה, אם תוציאו את הנון זה משה. אומרים שהוא צאצא של משה רבנו, אותו כהן, והוא בעצם היה אותו לוי, שבעצם הוא עם האפוד והפסלים וכו'. לא רצו להגיד שהוא בן משה, שלא לבזות את משה רבנו, שככה הצאצא שלו יצא לו, אבל בעצם הם היו הכהנים כביכול, למרות שהם לא היו כהנים, לשבט הדן, עד יום גלות הארץ, עד ששבט דן גלו מארץ ישראל, עם גלות 10 השבטים, יש אומרים אולי לפני, יש אומרים שאולי יהודי אתיופיה זה משבט דן, ויכול להיות מעוד מקומות, מעוד שבטים, אבל הם גלו מארץ ישראל, עד אז היה להם את הלוי הזה ואת שבט דן איתם, וישימו להם את פסל מיכה, פסוק אחרון למד א', אשר עשה כל ימי היות אלוהים בית אלוהים בשילה. כל זמן שהיה בעצם את המשכן בשילה, שזה בעצם
ושבט מנשה ואפרים, שבט דן היה להם בעצם בשבילם כמו משכן כזה עם פסל וטרפים, וזה היה למכשול לשבט דן. ואני אגיד לכם עוד דבר אחד אחרון, אברהם אבינו כשהוא, למדנו את זה בספר בראשית, הוא יוצא להילחם בארבעת המלכים, וכתוב וירדוף עד דן, שהוא רדף אחרי נמרוד וחבריו עד דן, ושם הוא נעצר, אשר משמאל לדמשק. למה הוא נעצר שם? אומרים חז"ל, שם הוא ראה ברוח הקודש שבניו אמורים להעמיד שם פסל ומסכה, ויאללה, נגמר לו הכוח. הוא לא יכול להמשיך לרדוף אחרי ארבעת המלכים, בגלל אותה עבירה של פסל ומסכה, וזה היה לרועץ לשבט דן. זה היה לא טוב לשבט דן, הפסל ומסכה האלה, שהלכו אחריו, ולכן אברהם אבינו הפסיק לרדוף. שנים לפני ברוח הקודש הוא ראה את זה. חברים, תודה רבה לכם. שאלות אני שולח לכם, ובעזרת השם, עד יום חמישי, לשלוח לי את התשובות. תודה.